טוב, נקליט. שלום לכולם. הגמרא מספרת מעשה ברבי יהודה הנשיא, שזה כולם מבינים שזה היה האדם השלם ביותר. הוא חי 120 שנה, הוא כתב את המשנה, הוא הציל את עם ישראל מאבדון, בזכותו יש תורה היום. בלעדיו לא היה לא שולחן ערוך ולא רמב״ם ולא גמרא ולא כלום. וגם הוא היה עשיר כקורח, וגם הוא היה מזרע דוד המלך, ממשיך השושלת של המשיח. והגמרא אומרת, מי הוא משיח? אז הגמרא דנה, מי ראוי להיות משיח? זה היה לפני 2000 שנה הדיון הזה. הגמרא אומרת, אם הוא במתים, הרי הוא כדניאל. אם מהדורות הקודמים, הרי ידוע שככל שעוברים יותר ויותר דורות, הדור הולך ופוחת. הרמה הרוחנית יורדת, לא עולה. רבנים של היום, הם לא ברמה של הרבנים שלפני 500 שנה. ואלה שלפני 500 שנה, לא ברמה שלפני 1,000 שנה. ואלה שלפני 1,000 שנה, לא ברמה של התנאים והמוראים. זה ברור, כולם מבינים. אפילו המוראים, שזה סך הכל 100-200 שנה אחרי התנאים, הם לא יכולים כבר לחלוק על תנאים. אם המורה מביא תנא דמסייע לתנא שמסייע לדעתו, נגמר הוויכוח. ואף המורה לא יכול לחלוק כביכול על תנא, הוא מביא יכול להביא קושיות, לשאול, אבל אם הוא לא ימצא תנא שמסייע לו, אי אפשר שהמורה יחלוק על תנא. זה הכללים. למה? הם לא ירדו לסוף דעתם, זה 100-200 שנה אחרי, הם כבר לא באותה רמה. אז השאלה היא כזאת, הגמרא אומרת, אם הוא במתים, הרי הוא כדניאל. דניאל הנביא, זרקו אותו לאריות הרעבים, האריות לא נגעו בו, הריבו אותם. מרוב שהוא היה איש אלוקים, באו האריות ככה, השתחוו לו, לא נגעו בו. אז הרי הוא כדניאל, אחד ברמה של דניאל, מגיע לו להיות משיח. ואם הוא בחיים, הרי הוא כרבי, רבי יהודה הנשיא. אם זה בדור שלנו, אז הוא הכי מתאים. אז כל החכמים הסכימו שהוא הכי מתאים. גם הוא מזרע דוד המלך, וגם הוא החכם הכי גדול. למה פתחתי את דבריי בו? הגמרא אומרת שפעם אחת בא אליו עגל שעמד להישחט. עגל זה לא דבר קטן. אמנם ביחס לפרה הוא קטן, אבל עדיין זה די גדול. הוא בא, הכניס את הראש שלו תחת הגלימה של רבי, כביכול רבי, תחוס על חיי. מה עשה רבי? נתן לו דחיפה קלה, אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. נוצרת בשביל להישחט. זאת אומרת, בשביל מה באת לעולם? יום אחד תהפך לחתיכת בשר, יאכלו אותך, גלת כשר, בסדר גמור. הגמרא אומרת, מיד מה קרה לו? הקדוש ברוך הוא הקפיד. שהוא לא חס על העגל הזה, שיש הרי מצוות צער בעלי חיים דאורייתא, אסור להתעלל בחיות, ואף על פי שהוא באמת לא התעלל בחיה פה, אבל בכל זאת הוא לא חס עליה, לא ריחם עליה. אדם ברמה שלו מגיע לו איסורים. מה קרה לו? מה שקוראים בימינו אבן בכליות. אנשים שהיה להם את זה מספרים שזה כאב נוראי, כי סמרה, כליות, זה על אותו עיקרון, כאבי מוות, צועק. הוא לא יכול לשאת את הכאבים. עד כדי כך שבזמן שהוא היה צועק, הוא אמר למשרתים שלו, שימו אוכל לסוסים, תוציאו חציר, שימו את הריבועים האלה שאתם רואים בשדות, בדרך בגליל, הריבועים האלה, זרוק לסוסים. למה? כשהסוסים רואים אוכל, הם צועלים. כשהסוסים צועלים כולם ביחד, יש רעש גדול. ושיש רעש גדול, אף אחד בחוץ לבית שלו לא ישמע שהרב נאנק וצועק מכאבים. לא רצה לצייר את האנשים שישמעו כמה הוא סובל. אז עכשיו, כמה שנים רבי סבל ככה? 13 שנה, תעשו לבד את החשבון, 13 שנה, אלפי ימים, אלפים של ימים. כאבי מוות, הוא סובל וסובל וסובל. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. רבי היה עושה סליחות כל אלול 40 יום?
היו עושים סליחות, נכון? החכמים, כל החיים שלהם עשו סליחות, לא רק באלול. כל יום עשו סליחות, כל שני וחמישי. תעניות, צומות, עמל בתורה יותר מכל אדם אחר. היה לו עושר שאי אפשר לספור, ומעולם לא נהנה מן העולם הזה. כתוב לפני שהוא נפטר, זקף רבי את עשרת אצבעותיו, ואמר, מימי לא נהניתי מהעולם הזה. אם זה היה שקר, לא היה מכניסים את זה בתלמוד. משמע זה אמת. אז הגמרא שואלת, מה זה לא נהנית? היה לך שולחן של מלכים, זהב, מלא בכל טוב. זה לא היה בשבילי. זה הכל היה בשביל העניים, בשביל המשרתים, בשביל המשפחה. לא בשבילי, אני לא מעניין אותי הדברים האלה. פירות כאלה ופירות כאלה, בשרים כאלה, דגים כאלה. זה לא מעניין אותי. הנה, אני משלם וכולכם תאכלו ותהנו. דרך אגב, גם היום יש עשירים, יש תלמידי חכמים עשירים. ויש להם בתים יפים, גדולים וכו', בכל רחבי העולם. אז עכשיו, השאלה פה, הרי כתוב פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, וחיי צער תחיה, אתה חי, כן? ואתה עמל בתורה, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. השואלים, קודם כל, מה זה? זה חיוב? מה, כל מי שרוצה להיות תלמיד חכם צריך לישון כמו כלב על הרצפה? כלבים יושנים על הרצפה, אין להם בעיה. בן אדם צריך מזרון, לא מזרון, זה מקום נוח לישון. אז מה, עכשיו אם מישהו ישן על הרצפה, בזכות זה הוא יהיה תלמיד חכם, אז הוא ישתה מים הכי פשוטים שיש, והוא יאכל רק פת במלח, אפילו לחם יבש, בסדר. האם זה חיוב מן הדין שבשביל להיות תלמיד חכם חייבים לסבול בעולם הזה? אז התשובה היא, אין חיוב כזה. מאיפה ראינו מה, הנה, חכם עובדיה, מה, הוא ישן על הרצפה, הוא אכל לחם עם מלח? לא. וחכמים אחרים, רובם, אוכלים טוב, יש להם בית נורמלי, חדרים, לאורחים, אין שום בעיה. מתי זה נהיה בעיה? שאם הקדוש ברוך הוא יכניס אותך למציאות הזאת, ואתה כבר לא תוכל ללמוד תורה, מרוב שאתה מפונק, ואתה מכור לעולם הזה, אז זה בעיה. זאת אומרת, תלמיד חכם, איפה שאתה שים אותי טוב לי? שים אותי בבילה, טוב לי. שים אותי בצריף, טוב לי. שים אותי בסוכה, טוב לי. תביא לי אוכל טעים, טוב לי. תביא לי לחם עם מלח חודש, גם טוב לי. לא מתפנק, אין לי שום תלונות. בני ישראל, על מה סבלו? היו מתעוננים, כל הזמן מתלוננים. כל מה שהשם היה עושה למענה, מתלוננים. השם לא אוהב מתלוננים. תלמיד חכם יודע, השם שם אותי פה, זה מה שאני צריך לקבל, אני שמח. שם אותי פה, טוב, אז עכשיו גם אפשר קצת ליהנות מן העולם הזה. טוב. שאלה היא, למה אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא? כולם מבינים שבעולם הבא ודאי טוב לך. אם ישנת על הרצפה וקושי היה לך לחם לאכול ומים לשתות ובחיים לא שתית משקאות אחרים ואתה לא יודע מה זה יינות יקרים וויסקי וקוניאק ובירה, אתה לא מכיר מה זה, היה לך בקושי מים, ככה הורדת מהבאר והעלית מים. והיית חי חיים ככה על הפנים, אז כולם מבינים למה אשריך בעולם הבא, כי ככל שנהנית יותר בעולם הזה, זה בא לך כחלק מהשכר שלך, כן? אבל למה אשריך בעולם הזה? טוב לך בעולם הבא, מבינים למה. אבל למה בעולם הזה? למה טוב? מה, מי רוצה כאלה חיים? מה? להפך, בן אדם יכול להישבר. הרב שח, למשל. אתם מכירים את הרב שח, נכון? הוא היה גדול הדור, הרב העיקרי, אחד העיקרים שהיו בדור שלנו. והרב שח, שהוא היה בן 16, הוא היה בישיבה שם באירופה, ולא היה מזרונים לבחורים. לא היה מזרונים. לא היה איפה לישון. תודה רבה, תזכר למצוא. לא היה איפה לישון. רק הוותיקים בישיבה היה להם מזרון. ומי שהיה צעיר, ילד, נער, לא היה, היה לו שן על הרצפה, אבל לא בקור של ירושלים, בקור של סיביר. היו 20 מתחת לאפס, 30, הרצפה זה גוש קרח. ככה היו ישנים, היו שמים כמה סחבות על הרצפה, וישנים, מה יכולים לעשות? ככה הרב שח שנתיים ישן על הרצפה. היה לו דוד שהיה עשיר גדול, ולא היה לו ילדים. הדוד הזה שלח לו מכתב, תבוא, אני רוצה ללמד אותך את העבודה בבית חרושת, היה לו בית חרושת גדול, עוד מעט אני אפטר מן העולם עוד כמה שנים, מי ייקח את כל הבית חרושת הזה? צריך מישהו שיקח את זה, זה הכל שלך, אמר לו. תבוא אליי,
אל תדאג, יש פה ישיבות, יש פה תלמידי חכמים, יש בתי כנסת, יש הכל. הרב שך כבר היה מיואש ממצבו, שהוא יושן ככה על הרצפה, אמר, כנראה השם ריחם עליי משמיים, אני אלך לדוד, אני אוכל טוב, ישן טוב, אני גם אלמד תורה וגם אלמד מקצוע. בגיל 16 הוא היה. הוא בא לראש ישיבה, הרב איסר זלמן מלצר, זה היה ראש ישיבה. אמר לו, כבוד הרב, אני הולך לדוד וזה, לא, חבל, אתה יודע, אתה בישיבה, זה מקום של תורה, זה שומר לך לנשמה, לך תדע מה יש שם, למה להסתכן. אומר לו, כבוד הרב, הגיעו מים עד נפש, אפילו מזרון אין לי פה, זה לא חיים אלה. עכשיו, הרב שך הוא בעצמו היה מאוד עני. ראיתי באחד הספרים שהבר מצווה שלו היה, אמא שלו שלחה לו זוג תפילין, זהו. זהו זה, רק היה לו את זה, זהו, לא היה לו כלום. אפילו לא היה לחיים לעשות. מילא, רב חיים קניאבסקי, אבא שלו הסטייפלר, עשה לו בר מצווה עם איזה שנאפס, איזה לחיים וקצת עוגיות. היום אתה מביא את הילד שלך לכותל, משלם 50,000 דולר, באים כל המרוקאים של צרפת, כל אחד בבתי מלון, משלם טיסות, סוויטות, שמת 50,000 דולר על המשפחה, בסוף הילד הזה אחרי יומיים חלל שבת. מה עשית לו בר מצווה? של מה עושים בר מצווה למחלל שבת? אני בכלל לא מבין. הרי מה זה בר מצווה? קבלת מצוות. מה עושים טקס אם לא מקבלים את המצוות? שמעתם כזה? זה כמו אחד שבא אומר לממשלה, אני רוצה את המענק עלייה, אבל אני לא עולה. לא יגידו לו, שער שם. מה אתה רוצה מעלה? רוצה מענק, תעלה. זה בדיוק אותו דבר. עושים מסיבה, ולילד בכלל לא, אין לו כוונה לשמור מצוות, אז לא חבל על הכסף? אני בספק אם בכלל לא נקבל על זה עונש גם, על החוצפה. אם נחשוב על זה כמו אנשים ישרים, חד וחלק מגיע עונש לאחד כזה. מה, אתה בא מודל לי עכשיו שברוך שפטרני מעונשו של זה, ואתה אומר, הבן שלי עכשיו קיבל מצוות, ובסוף הבן שלך הולך עוד מעט לחלל חילול שמיים, חילול השם, מחלל שם שמיים ברבים, שם עגיל באוזן, תספורות של כל מיני מוהק, מכל מיני אפריקה, הוא מביא ג'ינסים עם חורים, מחלל שבת, בגיל 12 כבר מעשן, זה בזה קבלת מצוות, של מה עשית מסיבה? גם במילא התפילין חבר על הכסף גם. יניח אותם בשביל התמונות, וזהו, ישים אותם בארון, לא חבל. זה כואב, המציאות הזאת כואבת, טוב. אז באמת הרב שך, הוא היה עני, אז קסם לו שהדוד העשיר שלו אומר לו כבר מעכשיו, כל הירושה תהיה שלך, בוא אני אלמד אותך להשתלט על הבית חרושת. הוא כבר עמד עם תיק בדרך לרכבת, שלח לו כסף לכרטיס, הוא קנה כרטיס לרכבת, הוא יצא מהישיבה, פתאום הופיעה איזו אלמנה אחת, מחזיקה מזרון ביד. בדיוק כשהוא עומד לעזוב את הישיבה לתמיד, הופיעה אישה אלמנה עם מזרון ביד, אמרה לו, אדוני הצעיר, שמעתי שבישיבה שלכם לחצי מהתלמידים אין מזרון. בעלי נפטר לפני שבוע, היום קמתי מהשבעה, אני רוצה לתרום את המזרון הזה לישיבה. אתה יש לך מזרון? אמר לה, לא, הנה מתנה, תהנה. נתנה לו את המזרון, הסתובבה והלכה. עכשיו הוא עומד עם תיק ארוז בדרך אל העושר בעין, לחיים הטובים, התפטר על הארץ אתה ישן, וחיי אצלך, צער אתה חי. אבל הוא אמר, רגע, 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 כל דבר בחיים כתוב במסילת ישרים, מי הוא נהיה צדיק וחסיד? מי ששם לב לכל פרט בחיים, מעיין על החיים. איפה זה כתוב בתורה? אתם יודעים, אין ספר מוסר סתם. כל מילה שמה יש לה מקור בתורה, או בדברי חז"ל. וחז"ל לא מדברים סתם, הם מביאים הכל מהתורה. איפה כתוב בתורה שבן אדם צדיק זה אחד שמעיין על החיים? שמשה בא להזהיר את פרעה, עוד מעט כל החיות פה ימותו, ירד עליהם ככה ברד, שבור להם את הראש. כתוב, הירא את דבר השם, הניס את בהמותיו לביתו. המצרים, חלק מהם הכניסו את הבהמות לבתים, שלא יקרה להם כלום, כי ידעו עוד מעט משה הזהיר, עוד מעט הם הולכות לקבל מכה, החיות האלה. וכתוב, ואלו אשר לא שמו את ליבם, לא שמו לב, השאירו את החיות, ומתו.
אז עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם שואלים בן אדם, מה ההפך של ירא שמיים? כתוב בתורה, אלה אשר יראו את השם, הניסו את בהמותיהם לביתם. זאת אומרת, חלק מהמצרים היה להם פחד מהשם. שמעו את משה, נבעלו, הכניסו את הבהמות לבתים. יש באירופה, אני לפעמים הולך לאנטוורפן שם, בבלגיה. שם הבתים יש להם דלתות מאוד מאוד גבוהות, אפילו יותר מהדלת הזאת. מאוד גבוהות הן. זה בתים משנת 1650, 1700, 300, 350 שנה. שאלתי את המערך שלי שם, למה עשיתם את הדלתות כאלה גבוהות? הוא אומר, מה איתך? פעם היו מכניסים את הסוסים פה. זה מתקופה... סוסים. הסוסים. היו את העגלה מכנים מאחורה, ואת הסוסים מכניסים לתוך הבית, שלא יקפאו למוות. יורד שם שלג וזה, אז איך הסוס ייכנס? הוא גבוה, הסוס, עם הראש שלו פתאום גם ירים את הרגליים. היו מכניסים אותם לבפנים. אז הדלתות של כל הבתים שם, ברובע היהודי שם, אתה רואה דלתות גבוהות מאוד שם. מכניסים שם את הבהמות, זה כבר מאז הבתים. תארו לכם איזה בתים ישנים יש שם. בכל מקרה, אז נחזור לעניין, אז הרב שח, הוא עומד עכשיו לנסוע, ושם בתורה הצלחתי להסביר שכתוב, אלה אשר יראו את השם, הכניסו את הבהמות. אז אני שואל, מה ההפך של אחד שהוא ירא השם? אחד שירא מהקדוש ברוך הוא. אז מה, יש מילה הפוכה לאחד שהוא ירא שמיים? לכל דבר בעולם יש מילה הפוכה, דבר והיפוכו. שחור, לבן. עשיר, עני. נדיב, קמצן. נכון? כל דבר. חושך, אור. מה ההפך של ירא שמיים? אין לזה מילה בתורה. זה ההפך. זה ההפך. הדבר מעניין, אין כזה דבר ירא שמיים ואין לזה מילה הפוכה, אלא מה המילה הפוכה של ירא שמיים? ואיש אשר לא שם את ליבו. זאת אומרת, ממה נובע הרשעות של האנשים בעולם, יהודים וגויים? ממה זה נובע? לאו דווקא שיש להם לב אכזר, לאו דווקא שהם כפויי טובה, לאו דווקא שהם עצלנים, לא, הם לא מתבוננים על החיים. זהו, זה ככה מסילת ישרים, ככה גם חכם בן ציון אמר הרבה פעמים בשיעורים שלו. בן אדם שלא מעיין על החיים, זה לא חיים אלה. צריך לשים לב לכל פרט. למה דווקא עכשיו זה קרה, ולמה אמר לך את זה, ולמה הערבי עשה לך ככה, ולמה הפועל ככה עושה, ולמה בעל הבניין אומר ככה, וכל דבר אתה צריך כל הזמן לחקור. מה השם אומר לי, השם מדבר איתי. למה הכלב הזה נבח עליי עכשיו, ליד כולם? למה הבן אדם הזה כתב עליי ככה? למה העיתונאי הזה נטפל אליי? מה השם מראה לי פה? כל דבר, אם אתה סתם חי חיים אדישים, לעולם לא תבין מה השם רוצה ממך. סתם, כמו רובוט, מצוות אנשים מלומדה, כמו רובוט, קם בבוקר, סליחות, מניין, עבודה, הכל כרגיל, לא אכפת לו, קורה ככה, קורה ככה, שום דבר לא מזעזע אותו. אז איזה מין חיים אלה? אז בשביל מה אתה חי פה, מה אתה? סתם, גוש של קרש. אבל הרב שח לא היה ככה. איך שהאלמנה הזאת הביאה את המזרון, התחיל לחשוב. הייתכן שכזה דבר קרה במקרה, שנתיים פה התפללתי למזרון שנתיים. לא במזרון. ישנתי על הרצפה. עכשיו שאני בדרך לרכבת, דווקא עכשיו השם שלח לי מזרון. למה? אני אילצתי את הקדוש ברוך הוא לשלוח לי מזרון. זה לא היה תוכנית שלו לשלוח לי מזרון, הוא רצה שאני אשנה לארץ. אבל עכשיו שהוא ראה שנשברתי, ואני כבר הולך להפסיד מי יודע את החיי נצח שלי, מי יודע מה היה יוצא אם הוא היה באמת עולה על הרכבת. אולי לא היינו יודעים מי הוא בכלל. הוא אמר, אם השם שלח לי מזרון, סימן שהוא אומר לי, אתה חייב להישאר בישיבה, תזהר לו לעזוב. לכל פעולה נגד רצון השם יש השלכות חמורות. הוא אומר, אבל מה, איזה פדיחות, אני כבר אמרתי שלום לכולם, מה אני עכשיו אחזור? כמה ניסו לשכנע אותי, לא הסכמתי, כמה דיברו איתי. מה, אני עכשיו יחזור? אין ברירה, השם אמר את דברו. אני לא יכול להתעלם מהשם. נכון, אני כבר הראש שלי במפעל, כבר סופר את הדולרים, כבר נותן פקודות לפועלים, כבר יושן על איזה מזרון של $1,000. כן, בסדר. אבל השם אמר את דברו, מה, איך אפשר להתעלם? אז הוא חזר פנימה, נשאר בישיבה, עברו עוד שנתיים שלוש, בא אליו הראש ישיבה,
אומר לה, אני רוצה שתתחתן עם היתומה הזאת, אחיינית שלי. יש לי אחיינית, יתומה. אומר לו, כבוד הרב, איפה נגור? אין לי, אני פרוטה. אומר לו, תגור אצלי בסלון. אומר לו, אבל כבוד הרב, יש כבר זוג גר אצלכם בסלון. סלון קטן. כבר גר שם זוג נשוי. תראו איך אנשים היו חיים פעם, כן? הרב עובדיה, ראיתי באחד הספרים, הם היו איזה, אני חושב, 12 בחדר. לא היה חדרים, היה חדר אחד, כולם ישנו באותו חדר. כשהיו עושים ספונג'ה, הוא עמד על כיסא עם הגמרה, איזה חצי שעה. כי לא היה איפה לעמוד. לא היה עכשיו תעלה לחדר למעלה, יש לך שם איזה מרפסת כמו בווילות פה. איפה אני אעמוד עכשיו? עושים ספונג'ה, עומד על כיסא ולומד. כדי שלא להפריע להם. זה היה ככה המציאות. אז עכשיו אומר לו הרב שח, אבל יש כבר אצלך יושנים זוג. אומר לו נורית סדין מהתקרה, נחצה את החדר לשניים, אתה ואשתך תהיו בצד הזה, והוא ואשתו יהיו בצד הזה. יא, אני בן אדם עכשיו רוצה להתייחד עם אשתו, ומעבר לסדין יש עכשיו עוד זוג. תנמיינו לכם עכשיו איזה מין חיים אלה. בן אדם רוצה עכשיו רק להתחתן, רוצה להיות עם אשתו, הוא יודע שעכשיו אני רק יזיז בטעות היד, ייתן לה עוד שפחה. כן? זה דבר לא נתפס בשכל. אני, היה לי איזה תלמיד, הוא היה עובד במובינג, בהובלות. ואתם יודעים, באמריקה, אלה של ההובלות לא בדיוק שמעו על המושג להיות ישר. והם רמים את הגויים ועושים להם כל מיני טריקים. עכשיו זה לפני שחזר בתשובה, הוא היה ראש צוות. אז הוא היה ראש התחמנים. הוא גם בריון כזה וזה. אז הוא היה אומר לגויים, אדוני, 5,000 דולר על ההובלה, זה לא כולל קרטונים ולא כולל דבק ולא כולל דלק ולא כולל... אומר, אבל כתוב בקבלה, כולל הכל. אומר, זה טעות. טוב, תן לי לדבר עם הבוס שלך. אומר, אין, עכשיו כבר 8 בלילה, סגור המשרד. הם פותחים רק ב-10 מחר. אתה חייב לשלם לי עוד 2,000 דולר. אומר, אני לא משלם. אומר, אתה לא משלם, אני נוסע. אחר כך יחייבו אותך מחדש על ההובלה. אני, יש לי עוד הובלות להוריד. אתה רוצה שאני אפרוק לך את הסחורה? כן או לא? אתה לא משלם עכשיו במזומן? אני לא פורק את הסחורה, אני נוסע, לא תראה את הסחורה. בקיצור, מה קרה? מה עשו להם? יום אחד הם נפלו על שופט פדרלי. זה יותר גרוע מהנשיא. עדיף שתתעסק עם הנשיא מאשר עם שופט פדרלי. זה יכול לקרוע אותך 30 שנה מאסר בלי חשבון בכלל, בכלא עם המפלצות הכי גדולות. בקיצור, הם לא ידעו שזה שופט פדרלי. עובר מניו יורק לשיקגו. 10,000 דולר הובלה. הגיעו לשיקגו עם המסעית, אומרים לו לשופט את כל הטריקים האלה. שופט לא התווכח בכלל, נתן להם כסף. מיד שם עליהם את ה-FBI. זה התלמיד הזה שלי, הוא עוד עדיין חילוני. יש לו בוסים, יש להם חברה, מסעיות, גורפים כסף, קונים נדלן. בינתיים ה-FBI מקליט את כל השיחות, שם להם שטולים, עושה עליהם עבודה, עבודה. היה נימה, אתם לא תראו אור יום. תעסקתם עם שופט. הכניסו את השני בוסים שלו 14 שנה מאסר. יום אחד שם בכלא אתה מתאבד. זה לא הכלא פה, אני הייתי פה במעשיהו, רמלה, בא למדבר לאסירים. כמה שהם בוכים שם, זה בית הבראה לעומת כלא באמריקה. יש לך שם נאצים, גלוחי ראש, כל מיני שחורים בריונים, כל מיני מוסלמים, כל מיני פורטוריקנים, סוחרי סמים, אנשים שכבר מזמן איבדו צלם אנוש. מזמן, אין מי לדבר שם בכלל. תתפלל שלא תסתכל עליו בטעות, הצבנת אותו, יכול לחנוק אותך למוות במקום. וגם אין להם מה להפסיד שם, הם שפוטים על עשרות מעשרי עולם. אז אין להם מה להפסיד. הם שם משחדים את הכלב, יש להם כספים, הקרטלים, הסוהרים כולם בכיס שלהם. בקיצור, אם אתה נופל בידיים שלהם, או יותר גרוע מהגיהנום. אז שמו שם את השני ישראלים, לקחו להם את כל הכסף, ועכשיו עומדים להכניס את התלמיד הזה שלי, מחפשים גם אותו עכשיו. מה עשה? ברח לישיבה. בא לישיבה, חזר בתשובה. אבל הוא מבוקש. כמה זמן הוא התחבא בישיבה? יום אחד הוא נסע, עצר אותו שוטר על איזה עבירת תנועה, אתה מבוקש. לקחו אותו לבית הסוהר. למה נזכרתי בו עכשיו?
46 יום הוא היה במאסר. כל הישיבה בחו עליו יום ולילה, התפללו עליו. הוא גם היה צריך לקבל 10 שנים. אבל היה נס מארץ הניסים. כל הישיבה התפללו עליו. יום שישי היה המשפט שלו, שופטת. עשו איתו עסקת טיעון, 3.5 שנים מאסר. הוא לא יודע אנגלית. תראו, למזלו הוא לא יודע אנגלית. אם הוא היה יודע אנגלית, הוא היה יושב במאסר. מזל שהוא אהבל, בחיים שלו לא למד כלום. אז הוא גם אנגלית לא למד. בקיצור, אומרים לו האלה מהתביעה, תשמע, זה 14 שנה, הם קיבלו, אתה תקבל רק 3.5 שנים. תגיד שאתה מודה. אתה מודה? הוא סתם עושה להם ככה עם הראש. הוא לא מבין מה מדברים איתו. הוא מגיע עכשיו לשופטת, היא אומרת לו, מיסטר, כך וכך, אתה מודה? באשמה, הוא עושה לה, אתם יודעים, ישראלי תחמן, מה עושה? דונו, אומר לה, לא. היא תפסה קריזה. מה זאת אומרת, לא? מה, אתם בזבזים את הזמן של בית המשפט? אמרתם לי שהעסקה סגורה. הם כל הזמן הוא היה עושה ככה בראש, הם חשבו, כן, כן, כן. השופטת תפסה קריזה, אני מבטלת את כל הקייס. דיסמיסט. אמרו לו, חכה, אנחנו נראה לך מה זה. אתה חושב שאתה חכם? אנחנו קוראים להגירה עכשיו, אימיגריישן. ישימו אותך במחנה שם עם כל המוסלמים, נראה אותך עכשיו גיבור. אומרים לו, שב פה, אל תזוז. שעתיים לפני כניסת שבת. הוא יושב שם, אומר תהילים. פתאום בא אליו השופט, אומר לו, אני לא יודע מה יש לך יותר, מזל או שכל. אין אף סוכן הגירה פנוי עד יום שני. ולפי החוק אי אפשר להחזיק אותך פה בבית משפט. אין איפה לשים אותך. צריכים לעצור אותך מחדש. קח את הדברים שלך, נתנו לו את הסרוכים, את הדברים, את החגורה, ותעוף לי מהעיניים לפני שנתחרט. הוא יצא לרחוב עם פיג'אמה כזאת כתומה, שעה לפני שבת, עכשיו אין לו כסף גם, עכשיו הוא צריך לנסוע לברוקלין, למקום הכי קרוב למנהטן, כדי שיהיה לו איפה להיות שבת, ואין לו כסף, עכשיו צריך שהנהג מונית יסכים להאמין לו, שנגיע לשם אני אשלם לך, עכשיו הוא גם לא יודע מי יסכים לשלם למונית. תן לי רק להגיע למקום של שבת. אומר לו שאני אגיע לשם, אני אשלם לך. הוא הגיע לזה אחד, אשתו הייתה בבית, הוא כבר הלך לבית הכנסת. אני פה, יצאתי עכשיו מהמאסר וזה. היא נתנה לו את הכסף למונית. היא אומרת לו, מה תלבש לשבת? היא אומרת, אתה גבוה, קניתי חליפה לבעלי, טעיתי במידה, בוא נראה אם זה מתאים לך. הלבישה לו את החליפה, תפור עליו. ייצור, הוא חזר לישיבה, עכשיו הוא יושב אצלי בשיעור. וככה אני נזכרתי עכשיו בסיפור שהוא מספר לי. אומר לי, אתה יודע איך אני סבלתי במאסר? אומר לי, אתה יודע, שם השירותים בלי קירות. אין קירות, יש אסלה באמצע החדר. אתה יושב שם עם 40 מפלצות, רוצחים, אנסים, פדופילים, מה לא. ואני הישראלי, מה אני שייך לכל זה? סך הכל תכמנתי אנשים במובינג. אני לא רוצח, אני לא המפלצות האלה. עכשיו אני צריך לשבת איתם שם, קודם כל זה מלחמת קיום. עכשיו אני יושב בשירותים, אני צריך לעשות את צרכיי, הם כולם יושבים, מסתכלים עליי ככה. הוא אומר, שלושה ימים, ארבעה ימים, לא היה לי יציאות, מחילה מכבודכם. מרוב הלחץ, הגוף הפסיק תפקד. מה זה, לא אומן כי סופר, אומר. אז תראו מה זה. אז הוא אומר, אז אני חוזר לעניין. אז הרב שח הבין, השם שלח לו מזרון, סימן שהוא רוצה שהוא יישאר בישיבה. חזר, הסתובב לישיבה. אחרי זה עברו השנים, אומר לו הראש ישיבה, תגור אצלי בסלון עם אשתך. עכשיו, איך אני יכול להיות עם אשתי שיש פה מי זוג שומעים אותי פה עכשיו? אותו דבר, על אותו עיקרון, איך אפשר לתפקד? אמר, בסדר. באו לו הבני ישיבה, אומרים לו, איזה טיפש אתה. אתה התלמיד חכם הכי גדול פה בישיבה. כל אחד מאיתנו קיבל דירה מאבא של אשתו. אתה צריך לקבל דירה 5 חדרים, 5 חדרים. אתה הסכמת לגור בסלון של הראש ישיבה? אומר להם, אותי לימדו. הראש ישיבה אמר משהו, לא מתווכחים. ככה לימדו אותי. לימים הנאצים פלשו לשם, לעיר. הוא אמר לאשתו, תראי, הנאצים כבר הגיעו גם לפה. אוטוטו כבר יתחילו לבוא לתפוס יהודים. מה יש לנו פה? אין לנו כלום. בואי נעלה לארץ ישראל. נעלה על אונייה ונעלה לארץ. אמרה בסדר. עלו על אונייה, הפליגו לארץ.
החברים שלו גם רצו לברוח לארץ, אבל כל אחד היה לו דירה למכור. ולא כל כך היה קל ליהודי למכור את הדירה. הם לא מצליחים למכור את הדירה, פתאום ימח שימם סגרו את הגבולות, הנאצים, ורצחו את כל החברים שלו מהישיבה. והוא היחיד ששרד. ומה הציל אותו? שלא היה לו כלום. שהוא שמע בכל הראש ישיבה, שם אותו לישון אצלו בסלון, לא שאל מילה, לא דיבר. זה מה שהציל את חייו. עכשיו תארו, יכול היה להגיד לראש ישיבה, כבוד הרב, אני מגיע לדירה 5 חדרים, למה שאני אתפשר על יתומה ענייה ואין לי איפה לגור? אבל לא היה לו אמונה אמיתית בהשם, בלי צחוק. אז נחזור רגע לעניין. אז עכשיו, רבי, עשה סליחות 13 שנה, כן. התפלל כל יום, למד תורה בעיון, כן. כל מה שעשה, עשה. איך יכול להיות שעל דבר כזה קטן, שהוא דחף את העגל, הקדוש ברוך הוא הביא לו 13 שנה של ייסורים וצעקות וכאבים? אז התחלתי להסביר את העניין. שאם בן אדם, לרבי אמר, אני לא נהניתי מהעולם הזה. אם בן אדם מכור לעולם הזה, זה לא טוב. אבל אם הוא, איך אומרים, זה לא מעניין אותי, שים אותי פה בסדר, גם שם אני בסדר, הכל בסדר. סימן שהוא הגיע כבר למדרגה. אז שואלים, אבל למה טוב לך בעולם הזה? שריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. שתדע דבר אחד, שאיך שנהיית תלמיד חכם, אם היית חי חיי צער וחיי דלות, ולא היה לך שום לוקסוס, היית עוד יותר תלמיד חכם. כמו שרבי יהושע אמר לבת של הקיסר, ולקיסר, אמר לה, תגידי, אמרה לו, איך שמו כלי כזה מפואר בתוך פנים כאלה מכוערות? מוח כמו שלך, כבוד הרב, בכאלה פנים, הוא היה מאוד מכוער. אמר לה, אבא שלך, איפה שמת יין? אומרת, בכלי חרס. אומר, כל העניים שמים בכלי חרס. אתם המלאכים צריכים לשים בכלי זהב וכסף. היא באה לאבא שלה, אנחנו מלאכים, למה אנחנו שמים בכלי חרס? תעבירו הכל לכלי זהב וכסף. מיד הכל נהיה חומץ. אמר, מי נתן לך את הרעיון הטיפשי הזה? היא אמרה לו, הוא הרב הזה, המכוער. מהר קראו לו, תגיד לי אדוני, מה אתה אומר לכזה? עלית לי על עשרות אלפי דולרים עכשיו. כל היין היקר, הכל החמיץ. אומר לו, היא התחילה. היא אמרה לי, איך שמו כלי כזה מפואר בתוך כזה... חוכמה כזאת בתוך כלי כזה מכוער. אז המלך היה מבסוט. הבת שלי הכניסה לרב, אה? אומר לו, אבל תראה, היא צודקת, לא? אומר לו, אם אני הייתי יפה, לא הייתי רבי יהושע. הייתי אולי תלמיד חכם, אבל לא מה שנהייתי. עכשיו שלא היה לי תרדות, לא נשים, לא כלום. שידוכים אף אחד לא מציע לי במילא. אז הייתי עסוק בתורה, מה יש להיות בחיים? התורה הוציאה אותי מהבדידות, מהצרות, מהדאגות. בן אדם שקוע בתורה, אין לו עובד עליו שום דאגות, שום כלום. רק שהוא קם, הוא מתחיל לדאוג. אז אני שואל, ובזה גם זמננו עומד לאזול. אני שואל, רבי, עשה תשובה כל יום וידועים? בטח. סליחות? בטח. למד? בטח. התפלל נץ? ודאי. כל החיים שלו עמל בתורה, ודאי. בעל צדקה כמו הוא היה, לא התקרבו אליו בצדקה. אז למה הוא קיבל 13 שנה עונש? ומה גרם שהעונש שלו הפסיק? גם עברו 13 שנה, הוא ראה את המנקה משחקת גולף. במקום להעיף כדורים, מעיפה את האכברים. אז היה רצפה, רצפה מחול, לא כמו היום, הכל לוקסוס וזה. היא מעיפה את האכברים יחד עם החול. אומר לה, למה את מתענה, מענה את האכברים? ורחמיו על כל מעשיו כתוב. באותו יום פסקו לו האיסורים, הלך לו הכאבים, בלי לייזר, לא פיצצו לו את האבן. הלכו לו האיסורים, פתאום זה כנראה ירד לו בשתן. מה רואים מכאן רבותיי? זו גמרה חשובה מאוד, תמיד, בכל גמרה יש עומק. לא תמיד אנחנו מצליחים להבין מה חכמים רצו להגיד. מה יש בגמרה הזאת? למה הגמרה צריכה להוציא שם רע לרבי יהודה הנשיא? של מה צריכים לכתוב עליו שהוא נהיה חולה, 13 שנה, השם העניש אותו? זה חשוב כזה דבר בתלמוד לכתוב? בשביל מה? אם חלילה עכשיו דוגמה, היה לנו אחד מגדולי הדור שנפטר לא מזמן. אם היה לו גם כן דבר כזה שהשם נתן לו איזה כמה שנים של צרות ואיסורים. בדרך כלל אנשים לא רוצים לכתוב כאלה דברים בספר.
אז למה אתה כותב? מה אתה... אלא זה צריך ללמוד, זה תורה וללמוד אני צריך. הגמרא רצתה ללמד, תשובה זה דבר חשוב, איסורים גם חשוב, צדקה חשוב מאוד, סליחות חשוב מאוד, עמל התורה חשוב מאוד, אבל מה הכי חשוב? לתקן במה שפגמת. אם אתה תעשה הכל חוץ מלתקן את מה שפגמת, לא עשית כמעט כלום. מתי השם מחל לו שהוא תיקן את הבעיה שהייתה לו? הוא לא ריחם על בעלי חיים? יאללה, לך כי לכך נוצרת? 13 שנה הוא צועק, בוכה, איי, כאבים, מה, נותן צדקות? לא עובר לו הכאבים. כלום. מתי הלך הכאבים? שהוא התחיל לרחם על בעלי חיים. שאיפו את האכברים האלה? אמר, מה? בעלי חיים, למה את מתאכזרת אליהם? הקדוש ברוך הוא אומר, סוף סוף הוא הבין. מיד לקח לו את המקום. תראו כמה אנחנו סובלים בחיים על סתם. הולכים לבבות, והולכים לרופאים, ולניתוחים, ומה לא. ובן אדם לא מוצא את שורש הבעיה, למה השם עשה לי כזה דבר. פעם שאלו את הסטייפלר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה ברוך. הסטייפלר נתן שיעור, על הגמרא אין איסורים בלא חטא. אין כזה דבר. יש מושג איסורים של אהבה, לא כולם מסכימים עם זה ביהדות. זה לא מוסכם על כולם שיש כזה דבר. גם אלה שאומרים שיש איסורים של אהבה, משמע שאתה צדיק גמור, והקדוש ברוך הוא מביא עליך איסורים כדי לשלש את השכר שלך בעולם הבא, גם הם כולם מודיעים שאיסורים של אהבה זה אך ורק איסורים שלא מונעים ממך לשמור תורה ומצוות. איסורים שמבטלים תורה זה ודאי לא איסורים של אהבה. איסורים שגורמים שלא תוכל להתפלל זה לא יכול להיות איסורים של אהבה. איסורים שאתה כבר לא יכול לראות ולא יכול לקרוא תהילים ולא יכול שום דבר לעשות, זה ודאי לא יכול להיות איסורים של אהבה. מה כן יכול להיות איסורים של אהבה? פתאום כואב לך הגב עכשיו, זה כמה חודשים. כאבי מוות. אבל אתה לומד, יושב לומד. כשאתה יושב אתה לא סובל. מתי? כשאתה עושה פעילות. כופף, קם, זה, הולך. אז עכשיו כל עוד אתה יושב, אתה לומד, אתה מסוגל ללמוד. זה לא איסורים של אהבה. זה איסורים של אהבה, שזה לא מבטל אותך, אבל איסורים של אהבה, אם אתה רואה שמבטלים אותך מתורה, היית לומד 10 שעות ביום, ועכשיו אתה צריך לרוץ כל יום לרופאים, ניתוחים, בדיקות, צילומים, ואתה כבר לא לומד יותר, ואתה לא מסוגל, וכואב לך, ושורף לך, ואתה לא יכול לפתוח את זה. זה לא יכול להיות איסורים של אהבה. מה, השם מביא לך איסורים של אהבה, מבטל אותך מתורה ומצוות? מה עשינו בזה? ויש כאלה שאומרים שאין כזה דבר בכלל. אין כזה דבר. נכון שכתוב את אשר יואב השם ייסרו, אבל הוא מייסר אותו על העבירות שלו בעולם הזה, כדי שלא יענש בעולם הבא. אבל לא ממציא לו איסורים על כלום. לפי השיטה הזאת שיש כזה דבר איסורים של אהבה, זה בעצם ניסיון שלא תקפור ולא תבעת, ועכשיו בזכות זה תקבל שכר גדול. זה פסוק בתורה דרך אגב. כתוב, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסריך, נכון? ומה עוד כתוב? כתוב שאת אשר יואב השם ייסרו. או שכתוב למען ענותך, נכון? גם עינויים, לנסותך לראות את אשר בלבבך. תשמור מצוותיי, אם לא. או, איסורים ממרקים. טוב, אז כל זה לא סותר מה שאמרתי. כל זה לאדם שיש לו עבירות. כמעט ואין אדם בלי עבירות. גם ביטול תורה זה עבירה. כתוב, לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם, גם כן. שמקפיד על זה מאוד. כל יום יוצאת בת קול, מהר חורב, אוי לבריות מעלבונה של תורה, שתורה עומדת בקרן זווית ואין מי שיבוא ויטול. זאת אומרת, אדם שלא בא ללמוד, שהוא יכול להישאר ללמוד, והוא לא בא ללמוד, הוא מעליב את התורה. ועליו הקדוש ברוך הוא אמר, אוי לבריות מעלבונה של תורה. למשל, הרבה פעמים בן אדם מקבל שיחת טלפון בזמן שיעור תורה, והוא רץ מהר לענות. זה עלבונה של תורה 1,000,000%, אין שאלה בכלל. אלא אם כן זהו, זה דוקטור וזה פיקוח נפש, אין שום היתר, גם לא כסף. אין היתר. מתקשרים אליך מאיזה קליינט, תקשר אליו אחרי השיעור.
אם הוא שמך, הוא שמך, אם לא, הוא לא שמך, גם בלי זה. אתה צריך לבטל תורה? אני מכיר ראש ישיבה שדיבר עם הגביר הגדול, וולפסון, כולם מכירים מזה וולפסון, שהם מהמשפחות הבעלי צדקה הכי גדולות בעולם, אמר לו, אנחנו צריכים פה לבנות ישיבה, אין לנו מגורים, נמאס לנו כבר לזרק ממקום למקום. אמר לו, אני אאסוף את כל העשירים, כל החברים שלי, ונעבור, נעשה פגישה, ואתה תבוא ותדבר שם. מתי? באמצע היום. אמר לו, אני באמצע היום מלמד בישיבה. שמעו, עכשיו מדובר פה על 4 מיליון דולר. הוא צריך 4 מיליון דולר לבנות בניין, פנימייה. אמר לו, תראה, אני רק יכול להביא את הגבירים לפגישה. אתה צריך לעשות את העבודה, אני לא גבי צדקה שלך. צודק או לא? אמר לו, אם זה שלי, זה שלי, אם לא, זה לא שלי. לא יכול להיות שאני אצטרך לבטל תורה, שעה, בשביל לבוא לפגישה הזאת. אומר לו. אז הוא כעס עליו. תראה מה זה, אני בא, עושה בשבילו 80% מהעבודה. הוא גם רוצה להפיל עליי גם את ה-20% האחרים, שאני עכשיו אלך לגבירים ויאסוף מהם את הכסף. כעס עליו, זה חודשיים, שלוש. אני בטמטומי, באתי אליו, רמזתי לו, אתה יודע, הוא תלמיד חכם, לא מדברים איתו ככה כמו חברים, כן? כבוד הרב, אולי היה כדאי, איך אומרים, ביטולה זה קיומה, אתה יודע, ברמזים, הם עדינים. הוא אומר, תשמע, אני, הקדוש ברוך הוא יודע, לא ייתכן שהוא יגרום לי לבטל תורה בשביל... כן, אז אני אגיד לך, אני אתן לך ראייה שהוא צודק. בא אחד, זה באור לציון, תראו, בחוכמה ומוסר, זיכרון הדסה. בא אחד לחכם בן ציון, אומר לו, כבוד הרב, אני עכשיו בישיבה, הציעו לי איזו עבודה של כמה ימים, והכסף שאני ארוויח בעבודה הזאת תספיק לי לחודשים רבים. יהיה לי ישוב הדעת ללמוד חודשים רבים. אמר לו, היום יש לך חיוב ללמוד? אומר לו, כן. אומר, היום יש לך כסף להתקיים? אומר לו, כן. אומר, אז מה פתאום שתפסיק? יש לך היום כסף להתקיים, ויש לך חיוב ללמוד. מה יהיה מחר? מה אתה עכשיו דואג על מחר? עכשיו, הרגע, יש לך חיוב ללמוד? כן. יש לך מה לאכול היום? כן. אז אין שום יותר. ואין יותר. שיגיע עכשיו מחר מחרתיים ולא ישאר לך מה לאכול, אולי יתר. עכשיו אין את היתר. כמה אנשים לא לומדים תורה בגלל שהם מתכננים את הפנסיה שלהם? 120 שנה כבר מראש, הוא כבר חוסך לפנסיה. בסוף בא איזה נוכל, מנקה לכולם את הכסף פה. שומעים? כמה מסכנים אברכים נמחקו פה בלי סוף מהנוכלים האלה. בלקווד לא היה נוכל, גזל 300 מיליון דולר מאנשים, מאברכים, מישיבות. מיידוף, 60 מיליארד דולר הוא גזל. כמעט הכל מיהודים. כמה כסף אנשים חסכו, שמו אצל המיידוף הזה ב-12% לשנה ריבית, ביתר עסקה יעני, ובסוף נמחקו כולם. שמה, יש כאלה, בתי ספר, הפסידו 100 מיליון דולר אצלו. ותפקדו כרגיל. תאר לך כמה כסף יש לאוניברסיטאות האלה. כמה הם עוגרים. עוגרים מאות מיליונים. בדולרים אני מדבר. אבל גם מאדם כמו מיידוף אפשר ללמוד מוסר. מי יכול להגיד לי מה? מהיטלר עם מח שימו וזכרו מיליון פעם עם מח שימו. אפשר ללמוד מוסר או לא? אפשר ללמוד ממנו מוסר? מקורח אפשר ללמוד מוסר? מה? הוא גורם לך לעזור בתשובה, לעשות את החשבון נפש. יפה מאוד, לא לעשות מחלוקות. החכמים אומרים שבסוף יהיה לו עולם הבא לקורח. זה השכר שלו. כן, על זה שכולם אמרו אל תהיה כקורח, אל תהיה כקורח, אז כולם עשו תשובה בזכותו. וגם בני אמן, מבני אמן לומדים תורה בבני ברק, שואלים כולם מה עכשיו אמן? מה אמן איזה צדיק שיצאו לו בנים גרי צדק? לא, מרוב ששרת הטבעת של המלך אחשוורוש שנתן אותה לאמן, היא כבר הועילה לעם ישראל יותר מכל ה-48 נביאים ו-7 נביאות שהיו. למה? מהפחד שהאמן הכניס בעם שכולם עמדו למות, כולם חזרו בתשובה, אז יש לו מזה זכויות.
אז בזכות זה הבנים שלו חזרו בתשובה. וגם קורח, גם הוא יש לו זכויות. אז אם ככה, אז זה פלא קצת. אז כל רשע יש לו זכויות, כי כולם לומדים לו להיות כמותו, נכון? מה אפשר ללמוד מהיטלר עם מחשימו וזכרו? מה אתם אומרים? יש משהו ללמוד ממנו או לא? אתה זוכר את זה, אה? קראתי באחד הספרים, שהמח שימו הזה, אני לא יודע אפילו איך לקרוא לו, המח שימו זה לא מספיק, כן? אבל הוא הלך לרופא שיניים לעשות טיפול שורש, בזמן שהחיילים שלו נלחמו נגד הרוסים. קרב רציני מאוד בין הגרמנים לרוסים. אומר לו הרופא, בוא אני אתן לך את הזריקת הרדמה. איך אפשר לעשות טיפול שורש בלי הרדמה? עם ההרדמה זה כואב. אני הרופא שיניים שלי, שלוש זריקות ואני עוד קופץ לו בכיסא. אז זה בלי הרדמה בכלל, זה את המוח של הבן אדם מפוצץ מרוב כאבים. אומר לו, לא הרדמה, בלי הרדמה היום. אומר לו, מה, השתגעת? זה טיפול שורש, אני יורד עם המחטים לתוך השורש, זה שולח טילים לתוך המוח. אומר לו, החיילים שלי עכשיו סובלים בקרב, בשלגים וזה, סובלים עכשיו ואני אקבל פה הרדמה? יעני מה? נושא בעול עם חברו, עם אח שימו וזכרו. כאילו, כן, כאילו. אתם מבינים מה מדובר? הרי שהחיילים הרי לא היו שם לראות, זה לא שעכשיו הוא בא לעשות עליהם רושם. הוא היה לבד עם הרופא, הרופא אחר כך סיפר את זה. שהוא לא הסכים לקבל את ההרדמה, וזה הגיע לאחד הספרים על השואה. אז אני אומר, אם נבל כזה מנובל עם אח שימו, חשב על החיילים, הם סובלים, אני אשתתף בצערם, כמה זה מחייב אותנו. שפוצצו לשייח אחמד יסין עם אח שימו את המוח בחמש בבוקר, שהוא יצא מהמסגד על הכיסא גלגלים. הליקופטר ירה לו טיל בראש, אתם זוכרים? הוא מייסד החמאס, שייח יסין. אז רוב האנשים, השתבח שמו, כך יובדו אויביך השם. אני אוהב תמיד לעיין בפרטים, לראות מה המסר משמיים, ומה השם יראה לנו את זה עכשיו. מה אתם למדתם מהמקרה הזה? מה למדתם? הלכה למעשה. מוסר, איזה מוסר למדתם מהנבל הרוצח הזה? הוא אומר שכל כלב בא היום שלו. זה מכילה, אבל זה רדוד. בחמש הוא יצא כבר גמר תפילת ותיקין. והוא על כיסא גלגלים, זה לא פשוט. בחמש פיצצו לו את הראש שיצא מן המסגד עם מח שימו רוצח ילדים ונשים. בחמש גמר להתפלל ואנחנו אין מניין של תשע, כבוד הרב. איך לא נתבייש ביום הדין? בושה וחרפה, זה מחייב אותנו הדברים האלה, מה אתם חושבים? אם תגיד, כבוד הרב, אני קשה לי, אני על כיסא גלגלים, מיד יראו לך את הרוצח הזה. מהו? נבלה, חלאת המין האנושי, רוצח ילדים בדם קר. הנה הוא גם קם עם הכיסא גלגלים והלך להתפלל. איך אתה לא מתבייש? יואו, איזה בושות. ביום הדין, הבושה היא נוראית. אתם יודעים, פה מתביישים, אבל יש גבול לזה. אבל שעומדים בבית דין של מעלה, הבושה היא כל כך נוראית. איך כתוב על האחים של יוסף? לא יכלו לענות לו, כי נבהלו מפניו. פרחה נשמתה מרוב בושה. וזה יוסף סך הכל. זה לא רק השברכו. הבושה זה עונש הכי כואב בעולם האמת. תסתכל על ילד, ילד שעוד לא חטא, בן שנתיים. הוא נגע במשהו שאמרת לו לא לגעת. לא, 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 אתה צועק לו. עכשיו תפסת אותו על חם עוד פעם לוקח בלי רשות שוקולד. אתה בא אליו, אמר לך לא לגעת. הוא מסובב את הפנים. אתה בא, מסתכל לו בעיניים, הוא מסתובב לצד השני. 10 פעמים, תבוא להסתכל לו בפנים, הוא לא יכול להסתכל לך בפנים. תינוק בן שנתיים. בושה הורגת אותו. הוא סובל מלהסתכל לך בפנים, הוא לא יכול. עוד לפני שהוא בכלל מבין מה זה בושה, אם תגיד לילד, תסביר לי מה זה בושה, הוא אפילו לא יודע מה זה. ראיתם פעם בקרב וגרוף, שאחד הפיל את השני, נתן לו איזה נוקאוט, עכשיו הוא ככה עומד למות תכף, עוד מעט יודיעו בבית חולים שהוא מת מזעזוע מוח, שעה לפני שהוא מת, איכשהו קיבל את האגרוף והוא נפל, אז כל הקהל צועק, או,
אז תמיד המתאגרפים, מה עושים? הוא תופס בחבלים, אך בכוח, עומד על הרגליים ומנפנף לקהל. ועוד חצי שעה ימות. עכשיו, מי במצב של זעזוע מוח מזיז את עצמו, עומד על הרגליים, עושה ככה לקהל? מי יש לו ראש בשביל זה עכשיו? קו טמבל שיבוא הצלה, אולי יצילו, יקבלו לך את המוח, תנו לך אולי איזה זריקה, משהו, יבדקו מה המצב שלך, אולי יצילו את חייך. לא, הרי הטיפול הראשוני לפעמים הוא זה מה שמכריע. אולי תהיה משותק, אולי תהיה בקומה. הטיפול הראשוני הוא קריטי. והוא יודע את זה, מסבירים את זה למתאגרפים. אסור לך לזוז. אם קרה לך זעזוע מוח, ואתה רואה סחרחורת, ואתה רואה חושך, ואתה רואה שחור, לא לזוז. לא מעניין אותו העולם. עושה ככה. למה? למנוע שנייה של בושה. אפילו ימות. העיקר למנוע. ישר מנפנף לקהל. אתם מבינים מה מדובר פה? אז נחזור לעניין שלנו. אז חכם בן ציון, הוא כתב שם בספר שלו, מפורש שם, הוא אומר, אין היתר לבטל בשביל שאחר כך אני אלמד יותר. עכשיו יש לך חיוב, עכשיו זה החיוב, לא עושים חשבונות. הגמרא אומרת, מי שיש לו מה לאכול היום ואומר מה נאכל מחר, הרי זה מקטני אמונה. אז מאלה הציבור הרגיל, אלה שהם לא בני תורה, אז אין להם כל כך אמונה. בן אדם שהוא כל היום בעבודה וזה, והוא לא לומד, אז קשה שיהיה לו אמונה. אמונה זה כמו שריר. אם אתה מפסיק לפתח אותו, הוא מתחיל להיות רך. אתה צריך כל הזמן לפתח אותו, זה לא דבר שנשאר. זה אמונה, כתוב בתורה, וידעת היום, והשבותי לבביך. לכאורה היה צריך להיות כתוב, וידעת היום, והכנסת בלבבך, או שמרת בלבבך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים עם הארץ ומתחת אין עוד. למה כתוב, והשבותה, מלשון להשיב? מכאן מבינים שזה גם כל הזמן יוצא. זה ייכנס, זה כל הזמן גם יוצא. שומעים? זאת אומרת, התורה כבר גילתה לך לדעת שהשם קיים ומנהל את העולם ואין עוד אחר, זה ביום. לא צריך יותר מזה. סמינר, שיעור תורה אחד, דרשה אחת שמעת בדיסק, הבנת. אבל לחיות חיי אמונה, לפתוח בו, לא לדאוג, לא להיות בלחצים, בפחדים, מה יהיה מחר, עוד שבוע יזרקו אותי מהבית, מה אני אעשה? זה כבר הרבה יותר קשה. כי כל פעם מחדש, השטן והיצר הרע בא ומכניס לך את זה, אתה רואה, הנה מה יצא ממך. אתה תלמיד ישיבה, זורקים אותך מהבית, בחגים איפה תהיה, תשען אצל אנשים בבית, מה ישתלם, הנה החבר שלך, תראה, הלך, נהיה חצי חילוני, עושה כספים, מניות, קנה בית, קנה אוטו, כל הזמן השטן מחלחל לך דברים, מה אתה חושב? מה, עוזב אותך לרגע? אין רגע בחיים שהשטן לא מכניס לך רעיונות. יש הרבה אנשים, למשל, מה, התפלטנו פה מנחה? מנחה היה, מנחה היה. תכף היא ערבית כבר. אז באמת, השטן אף פעם לא עוזב את הבן אדם. כל הזמן מכניס לו דברים. כדי כל פעם להחליש אותו. אז אם אדם לומד, אז זה מחליש את השטן, את היצר הרע. אז הוא מתגבר על הניסיונות. אם אדם לא לומד, מיד הניסיונות מתגברים עליו. אז קשה. עכשיו, יש הרבה אנשים שואלים את השאלה המפורסמת, כבוד הרב, כמה השתדלות צריך? כמה השתדלות צריך? מה, אני אעזוב את העבודה, אכנס לכל אלישב, יפתח בהשם, יש לי שישה ילדים? מותר לי לעשות כזה דבר? מותר או אסור? מה אתם אומרים? בן אדם בא אומר לאשתו, גברת, אין ברירה, נמאס לי לעבוד, אני רוצה לשבת בכולל, לקבל $500 בחודש, ואת השאר, השם יעזור. אשתו מתחילה לפקוט, מה השתגעת? גם זה לא מספיק לנו מה שאתה עובד עכשיו ומרוויח, איך נשלם, מה נעשה? מתחיל להיות בלגן בבית. מותר לו ללכת לישיבה ולעזוב הכל ולפתוח על הנס או לא, מה אתם אומרים? זה גמרא, גמרא מדברת על זה, רשבי ורבי ישמעאל, זה מחלוקת שמה. רשבי אומר, מה? לעבוד? עכשיו שהוא יצא מהמערה, הוא ראה איזה חקלאי חוקר, חורש את האדמה עם הבן שלו, מה עשה מסכן? כותף עגבניות, שותל עגבניות,
חרדי, מה? הוא לא ראה עכשיו דתיים בדיזינגוף, בחוף הים. הוא ראה דתיים, עובדים את האדמה, מה? אנשי האדמה. נשרפו, הקפיד עליהם כל כך, עלו באש, השם החזיר אותו לעוד שנה במערה. להוריד ממנו את הקדושה. אמר לו, מה זה פה? עכשיו תשרוף את כל העולם. אז הגמרא אומרת, הרבה עשו כמו רשב"י, לא עלה בידם, חלק כן עלה בידם, וחלק עשו כרבי ישמעאל. אז מה באמת האמת? חצי יום לעבוד, חצי יום ללמוד? דרך אגב, הרמב״ם מדבר על בעל הבית, אחד שהוא לא תורתו אומנותו. בעל הבית בזמן הרמב״ם, לפני 900 שנה, כמה למד ביום? מי ראה את זה ברמב״ם? בעל הבית בזמן הרמב״ם, כמה שעות תורה למד ביום חוץ מהעבודה? 9 שעות. בעל הבית 9 שעות. 9 שעות תורה. היום איזה בעל הבית? הלוואי לבד 9 דקות תורה. אתה לומד תורה? כן, כבוד הרב. בין מנחה לערבית, הרב אומר 5 דקות דבר תורה. ובשבת אני הולך לשיעור ונרדם. הוא לא לומד, 20 שנה בעל תשובה, הוא לא יודע לקרוא רש"י אפילו. זה רוב העולם, שלא תחשבו, אני מתעסק כל הזמן עם בעלי תשובה. רוב העולם נהיו שומרי שבת, אוכלים כשר, כיפה, ציצית, עוד כמה דברים, מתגלחים במכונה במקום בתער, או שלא מתגלחים בכלל, וזהו. מה הם עוד עושים? הם לא באים ללמוד, לא מתקדמים, 20 שנה הוא עדיין לא יודע, מוקצה כזה ומוקצה כזה ומותר ואסור. הוא לא יודע, אתם מבינים? אז אנחנו רק נסיים בדבר אחרון. תזכרו את מה שהתחלתי את השיעור, בזה גם נסיים. אתה יכול לעשות את הכל שבעולם, והכל תקבל על זה שכר, והכל טוב ויפה, והכל חשוב, הכל, מה שכתוב אי אפשר לערער. אבל דבר אחד אתה צריך לדעת. אם אתה כעסן, ואתה לא תתקן את הכעס, תישאר רשע עד יום מותך. גם אם אתה שומר מצוות כמו רובוט, ואם אתה קנאי ומחבל לאנשים בחיים, ואתה לא תתקן את המידה הזאת, אתה תישאר רשע כל החיים. ואם אתה כל הזמן מדבר לשון הרע ומזיק לאנשים, ואתה רק מאחל להם רע, אתה לא תיקנת את עצמך. אתה צריך לתקן את עצמך. רבי היה מושלם, היה לו בעיה אחת, צער בעלי חיים. 13 שנה הוא עדיין לא תיקן את זה. כמה איסורים, לא עזר לו שום דבר, לא הסליחות ולא הוידויים ולא עמל התורה ולא הצדקה ולא... וכל יום הוא היה מתפלל על הכאבים. איזה אדם לא מתפלל שהוא מת מכאבים? איזה אדם לא מתפלל? כל יום הוא התפלל להשם, הוא מזרע דוד המלך, רבי הקדוש, ראוי להיות משיח, שום דבר לא עזר לו. בסוף שהוא אמר לה, את מענת העכברים, באותו רגע השם מחל לו. זה יסוד חשוב מאוד לחיים, הגמרא הזאת, זה לא צחוק. הבנתם? ונענה על השאלה הזאת ששאלנו, ובזה סיימנו. האדם לא יכול לעזוב הכל ולרוץ לישיבה. האדם לא יכול להגיד לאמא שלו, למה אתה לא הולך לעבוד, משה? למה לעבוד? השם זנו פרנס לכל. אבל צריך השתדלות. אני עושה קצת השתדלות. איך יודעים כמה השתדלות צריכים לעשות? התשובה היא, לפי רמת האמונה והביטחון שלך בהשם. כמה שרמת האמונה והביטחון שלך עולים, ככה אתה צריך פחות השתדלות לעשות. אבל עדיין נשארה שאלה אחת, איך אני יודע מ-0 עד 100, איפה אני מונח באמונה ובביטחון? אני לא יודע להגדיר את עצמי, אין איזה גלאי שאני מחבר עכשיו ללב ולמוח, ומראה לי, מיסטר מזרחי, אתה רמה 50. מיסטר כהן, אתה רמה 70. אין כזה גלאי. אז איך אני אדע? אני הרי מאמין בהשם, ודאי. מה? בשביל מה אני בא לתפילות, זה, מתפלל, עושה דברים? זה ודאי שאני מאמין בהשם. אני גם יודע שיש רק אל אחד. אני יודע גם שהתורה היא אמת. אני יודע שכל אחד בסוף יקבל מה שמגיע לו. אני גם יודע שהשם זנו מפרנס לכל. זה כל ילד בן 5 יודע. אבל איך אני יודע אם יש לי רמת אמונה וביטחון בהשם? התשובה היא, תשמעו טוב, שלא תשכחו את זה. לפי אם אתה מפחד או לא. אם אתה פוחד בדבר, סימן שאין לך אמונה וביטחון בהשם. אתה לא יכול לסמוך על השם שיעשה לך ניסים בפרנסה. אם אתה שלב ורגוע ובכלל לא מודאג
ויודע שביתו, הקדוש ברוך הוא ישלח לך בדיוק את מה שאתה צריך, תמיד, מבלי יוצא מן הכלל, כמו שאומרים שלוש פעמים בתפילה, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פעמיים בשחרית ופעם במנחה. שלוש פעמים ביום אומרים את זה. שהעניין הוא ביתו, הכל בחיים זה תזמון, כולם מבינים. תזמון זה הדבר הכי חשוב, תזמון הנכון. אז אם אתה אומר, אני לא עובד יותר, למה? החלטתי, אני בוטח בהשם, השם זן ופרנס לכל, השם ידאג לי ולילדים. ואתה לא יושן בלילות מרוב לחץ, השם לא ייתן לך פרוטה, כלום. עד שבסוף תהיה, תקבץ נדבות. תעזרו לי, תעזרו לי. מה קרה? אמרת שאתה בוטח בהשם. למה אתה בא אל הרשעים לנדבות? למחלה לשבת, לדוד שלך, למה אתה בא אליהם לעזרה? למה אתה לא בוטח בהשם? אני בטח בוטח בהשם, אתה לא בוטח. אם היית בוטח, לא היית פוחד. ואם לא היית פוחד, השם היה מחויב לדאוג לך. כי השם אמר כלל, תשליך עליי הכל ואני אכלכלך. אבל אם אתה משליך עליי ואתה רועד מפחד, אתה לא סומך עליי. למה שאני אעזור לך אם אתה לא סומך עליי? הרי כל החיים זה ניסיון בפרנסה, נכון? כל החיים. משה אמר להם, באיזה פרשה זה היה? בפרשת עקב, בפרשת עקב, משה אמר להם, תיזהרו שלא תבנו בתים ותתעשרו וכסף וזהב וצון ובקר, הכל ירבה לך. ומה יקרה בסוף? אתם תשכחו את השם. משמע מהנאום של משה רבנו, מה מבינים? שבעצם הסיבה העיקרית שבני האדם הם דתיים, זה הפרנסה. זה הסיבה העיקרית. נכון, כל בן אדם שתשאל אותו, יגיד לך, מה זאת אומרת? יש קדוש ברוך הוא, יש בוס לעולם, מה זה, הקדוש ברוך הוא, הוא מנהל את העולם, ויש לנו תורה, ואני חי לפי האמת. מה זאת אומרת, למה אני דתי? בטח שאני דתי, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא, יש לי תורה, אני יהודי, לא? זה רק בלבולי מוח, אף אחד באמת לא מתכוון לזה. אם תחבר אותו למכונת אמת, תראה על כל 100 אנשים, לפחות 90, זה יצא שקר. בודדים, בני תורה אמיתיים, הם דתיים, אך ורק בגלל האמת, בגלל שהשם אמר. לשם שמיים. הם לומדים לשם שמיים, לא בשביל רבנות, לא בשביל כספים, לא כלום, לא כבוד. זה בודדים. רק בקושי מוצאים כאלה אנשים. רוב האנשים, מה יצא לי מזה? וזה משה רבנו אמר, לא אני. אומר להם, תיזהרו, אם אתם תתעשרו, אתם תשכחו את השם. משמע כל עוד בן אדם לא יתעשר, הוא לא שוכח את השם, כי הוא סומך עליו שיום אחד הוא ייתן לו כסף. תן לי, תן לי, אני איתך בסדר, הנה אני מוכיח את עצמי. זה אפילו בא לו מהתת מודע, הוא אפילו לא מרגיש. ברגע שנהיה לו את כל מה שהוא צריך, הוא מתחיל לדרדר. פתאום הוא נוסע ליוון, לפסח, לקפריסין, חוף הים, גויים ערומים, מיאמי ביץ'. מה קרה? היית חרדי אדוק, לא אכלת עלה של חסה באף מסעדה. מה קרה? עכשיו אתה מרביץ חבילות שלמות במיאמי. נהיה מיליונר. הוא כבר לא צריך את השם. כבוד הרב, אתם פנאטים, הגזמתם. אפשר ליהנות מהעולם ולהיות דתי. להיות דתי כזה ועבדנו. העושר זה סכנה גדולה מאוד, זה לא פשוט. זה יותר קשה לעבוד את השם מעושר מאשר מעוני. גם עוני קשה, הכי טוב להיות רגיל, ממוצע. מה אומרת? אבל זה ניסיון קשה מאוד מהעושר. אני מכיר אחד מיליארדר, גרמזיאן, שמעתם עליו? אחד היהודים העשירים בעולם, יהודי פרסי. פעם הייתי בחתונה שהוא היה שם, התיישב לאכול חתיכת עוף, אומרים שהוא שווה איזה 15 מיליארד דולר, לא יודע. התיישב לאכול חתיכת עוף, אולי 30 איש עמדו בתור, דבר איתו באמצע החתונה. קבלת קהל. נתנו לאכול את העוף. באתי לחתונה, בא לרקוד, כל בן אדם בא אליו. לא, נותנים לו מנוחה, איפה שהוא הולך? בא לשירותים, קופצים עליו. בא לשבת לאכול, קופצים עליו. הוא יוצא מאחר מהבית, מחכים לו כבר בלובי של הבניין. עכשיו הוא, יש לו הרבה, הוא צריך לתת לכולם צדקה עכשיו. מה, זה פשוט? כל היום לחלק לאנשים כסף? זה ניסיון לא קל. ועוד להיות כזה עשיר ולחיות חיים פשוטים, בלי כל ה... זה לא פשוט. יהי רצון שאנחנו, איך אמר לי הרב מלכה עליו השלום? הרב משה מלכה, צדיק יסוד עולם, אומר שאתה מתפלל לעולם, אל תתפלל לכסף.
כשאתה מתפלל על הפרנסה, תתפלל שאתה צריך את הפרנסה שהיא הכי מתאימה לך כדי להתקרב להשם. מה שמתאים לך או לא מתאים לה, הוא צריך עושר, אתה לא. אתה צריך עושר, הוא לא. זה לא מתאים לשניכם עושר. עושר יקרב אותו וירחיק אותך. עון ירחיק אותו ויקרב אותך. השם יודע. השם, אני לא מבקש ממך כלום. רק תן לי מה שאני צריך כדי להתקרב אליך. אם זה עושר, תן עושר. אם זה עוני, תן עוני. לא אכפת לי, אז אני צריך לסבול. העיקר שאני אקרוב אליך, מה תכלית החיים? ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה...